¿cómo está? Lourdes, Lourdes. No, país no. Se llama con qué está. ¡Sí, no! ¡Cántale! ¡Que no gane la mukbal! ¡Shalom, olam! ¡Ay, te quita! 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 אני יודע אם אני אצלו את הנצחות. אליקה! אני יושב פה! צלם תחות, צלם תחות! אין לי יותר. אין לי שתיים כאלה, אחי. יש פה קליטה? אין, אתה פעמיים, אחי. יש בה, יש לך זה לא.